אני בחיים שלי עברתי 3 פגיעות מיניות, ויש איזשהו משפט שאומרים שבחורה שחוותה פעם אחת פגיעה, תחווה שוב פעם פגיעה. אבל מנקודה עמוקה בנשמה שלנו ובנפש שלנו. מהנקודה שיש פצע שהוא פתוח בתוך הנפש, והיא לא ריפתה אותו, בעצם הפצע של הפגיעה, ובאיזשהו מקום הגוף שלה והפצע שלה הוא מכור לכאב. זה לא קשור לא למראה שלה, לא לבגדים שלה, לא לחזות שלה, שום דבר. זה מאיזשהו פצע נשמתי עמוק, שהגוף פשוט ממכר על עצמו שוב ושוב ושוב, וחוזר חלילה. כשאני חוויתי את 3 הפגיעות המיניות, לא הבנתי באותה נקודה שאני צריכה לטפל בנפש שלי. נפגעתי, ותמיד באיזשהו מקום גם הלקטתי את עצמי. אחרי כמה שנים שרציתי לצאת החוצה לחיי הזוגיות שלי, והבנתי שיש משהו שמנהל אותי, וחקרתי את זה עם עצמי. טראומה הודחקה בתת מודע שלי, אבל בתת מודע זה יצר לעצמו איזושהי אמונה מקבילה להרוויח אהבה בחיים שלי. אני צריכה לחוות איזשהו כאב. משם שיניתי את התפיסה הזאת, הסרתי את האמונה הזאת והטמעתי אמונה אחרת. שהאהבה יכולה להגיע למקום בריא, למקום טוב. כשהכרתי משהו אחר בחיים שלי, אחרי הטיפול עם עצמי, היה לי כאילו שינוי פרספקטיבה שונה לגמרי בתמונה שלי.